שתיים, גם אני אומרת, לוקחת בחשבון, אוקיי? אני מסתכלת פה על סיטואציה של, אני לא מכיר את הסיפור, אני מסתכלת על הכמה דקות שאני רואה פה. אני גם רגע לוקחת בחשבון משהו שלא לקחנו, אוקיי? הם פאקינג שניהם שחקנים. מי אמר שהם לא יכולים לעשות אחלה משחק, כאילו, בבית משפט? קודם כל, כן, אבל זה למה... זה הסיבה מדוע אני שואל אותך, כי אני מניח אתה לא באמת יכול לדעת. זה כמו שהוא משחק בסרט. אני אגיד לך מה. הרי מה זה שפת גוף? שפת גוף זה בעצם התאמה למה שאני מרגיש. הרי תחשוב כמה השחקנים, גם... מיומנים ביצירת רגשות, נקרא לזה ככה. הם מיומנים בהזדהות. אתה מבין? עם הדמות שלהם. הם לומדים דמות מסוימת והם חושבים שזו היא. מבחינתי, הוא יכול גם להיכנס לדמות הזאת, ואז לא יתפסו אותו גם בשפת גוף. גם במצב של חוויה אמיתית? ברור. תראה, קראתי פעם, אני לא יודעת אם זה היה מחקר, אבל יש איזושהי פסיכולוגית קלינית שעשתה מחקר מאוד מאוד גדול בשיתוף, או שהיא לקחה איזשהו מחקר מאוד מאוד גדול, על השחקנים בארצות הברית. וראו שככל שהשחקן יותר טוב, והוא בעצם יודע להיכנס לדמויות בצורה יותר טובה, ככה, איך אני אסביר את זה במילים עדינות, שזה לא יתפרש ליותר מדי, אבל ככה אני העצמי, הוא פחות, כאילו כביכול יש לו פחות עמוד שדרה. אתה מבין? זה הוא בעצם יכול ממש לעשות איזושהי כמו כניסה, כן, אבל זה אומר שאני העצמי שלו, פסיכולוגית, אוקיי? מה זה אומר, מה זה סער, אוקיי? מה זה סער, כאילו ברמה הכי הכי מדויקת, זה כאילו, יש להם כמו פחות עמוד שדרה. לכן הם יכולים להזדהות והם יכולים להיכנס לכל דמות, כי אין להם באמת אני עצמי. אתה מבין? הם יכולים להיות כמו כל בן... זה קצת כמו פיצול אישיות. זה, ככה זה נשמע, זה מה באתי להגיד. זה נכון. זה נשמע כמו בעיה פסיכולוגית. בעיה, אני לא יודע אם לנתב את זה לשם, אבל תשמע... היא לא מוכרת כבעיה, זו סטייה. אם אנחנו לוקחים סקאלה, אז יש סטייה יותר לכיוון הזה. אתה מבין? בן אדם ככל שכל השחקנים הכי הכי טובים, אוסקרים, באמת, גלובוסים, מה שאתה רק לא רוצה, כולם הראו שהסקאלה הזאת אצלם הרבה הרבה יותר קיצונית. כי בעצם היכולת שלי להפוך לבן אדם אחר, גם בדמות, זה סוג של פיצול. אז גם כרגע אני לוקחת הרגע ברמה יותר עמוקה. הוא מבחינתי כרגע יכול לשחק, ובגלל שהם שחקנים, הוא ספציפית שחקן מאוד טוב, אנחנו לא באמת יכולים לדעת. כי ברגע שאני נכנס ואני מזדהה עם הדמות... מעין יוצא רגשות ובגלל זה אני מגיב הגוף שלי. כי אני מאמין, כן, ואז אני לא יכולה באמת לתפוס אותך. כי הרי מה זה שפת גוף? אוקיי? מתי שפת גוף לא תואמת? מתי זה שקר? אוקיי? ברמה המדעית. מתי שמה שאתה אומר גוף... ומה שאתה מאמין לא הולך יד ביד? לא. מתי, אוקיי, גם, אבל מתי שהשפת גוף שלי לא תואמת למה שאני מרגיש? הבנת? אבל אם הוא יודע להרגיש והוא מזדהה עם זה... השפת גוף עולה החלקה. לכן אני אומרת שפה אני הסתכלתי על דברים אחרים. אני הסתכלתי על המיקרו הבעות פנים שלו ועל התנועות עיניים שלו שיש לנו שם גם אפשר לחפש כל מיני דברים, אז הסתכלתי על זה. כי קודם כל, זה אחת הסיבות שיש גם סטנדים בבית משפט וגם זו הסיבה שיש סטנדים לפוליטיקאים, כי זה מכסה חלק מהגוף שלהם. את הרגליים שזה... מסגיר מדהים ואי אפשר להשתלט עליהם. לכן פה הסתכלתי חצי ולכן אני מאוד מאוד בכוכביות אומרת, זה גם מתוך כמה שעות שבטח חקרו אותם, צריך לראות, זה מאוד מאוד לא פשוט. אנשים גם שחוקרים את זה, הם מסתכלים מההתחלה ועד הסוף. ואז זה כמו למידה, זה ממש ללמוד את זה, מתי הוא עשה, מתי זה. ומצד שני אני רוצה להגיד לך, יש מצב שהם נכנסו כל כך... הוא יכול כל כך להיכנס לדמות של קורבן, שבשפת גוף שלו אנחנו בחיים לא נמצא אותו. שהוא לגמרי מס... זה יאמין, כאילו מבחינת השפת גוף זה יאמין. כי בוא, תראה כמו שהם נכנסים לסרט. כן. הם נכנסים לזה בהזדהות מלאה. וואו, מעניין, מעניין. מזכיר לכם, אנחנו עוברים עכשיו לאקטואליה, לתת לנו עוד איזה לייק, תגובה, שיתוף, וכמובן רשמו לערוץ שלנו. שהוא מערוץ, סאו, אני רוצה לדעת. מה? מערוץ.
הערוץ הוא no censorship, לא צנזורה. טוב. בואי נראה, יש לנו כמה סיפורים פה, יש לי משהו שלא מעניין, אני כבר מוציא את זה מראש. בואי נלך על משהו יחסית אקטואלי, גם לאתמול, יותר נכון? יאללה, אילן מאסק משתלט על טוויטר. לא, אני דיברתי על ה... זה אנחנו נגיע. זה אני מת על אילן. אוקיי. הוא טרול מומחה.